ערב טוב צופים וצופות וברוכים הבאים לתוכנית הדוח. ההיסטוריה של האנושות היא היסטוריה של מלחמת מעמדות. כך פתחו מרקס ואנגלס את המניפסט הקומוניסטי. בן חורין ועבד, פטריקי ופלוואי, ברון וצמית, אומן ושוליה. בקיצור, מדכאים ומדוכאים ניצבו זה מול זה בניגוד מתמיד. מאז ומעולם האידיאולוגיה של השמאל היא אידיאולוגיה משוכתבת של פירוק מבנה כוח. המוח השמאלי מתוכנת להביט על המציאות כמו על סדרה של National Geographic. בצד אחד טורפים, בצד שני נטרפים. בצד אחד מדכאים, בצד שני מדוכאים. בצד אחד כובשים, בצד שני נכבשים. לא האמת חשובה, לא הצדק חשוב, רק המעמד קובע. בארצות הברית, אם את אם חד-הורית שחורה ולסבית, את בצד החלש והצודק. לעומת זאת, אם אתה נער לבן מחוצ'קן, שהגן על חייו ורכושו מול אנרכיסטים, וזוכה בבית משפט, אתה לאומן לבן מסוכן. ותקשורת הנדסת התודעה של ישראל, כמובן, תספר שירית על המוות בשני אפרו-אמריקאים, למרות שהם היו לבנים, ואחד מהם אפילו היה פדופיל. בישראל, אם אתה מסתנן, אישה פלסטיני או לעתיו, ההגמוניה המשפטית, תרבותית ואקדמית, תראה בך קורבן, או לפחות תמצא עבורך תירוצים, גם כשאתה אשם. לעומת זאת, אם אתה מתנחל עם פאות וכיפת ברסלב גדולה על הראש, המניה שלך בבורסת פוליטיקת הזהויות נמוכה מאוד, אפילו עם התינוקת. תראו, אני לא חסיד של נוער הגבעות, ממש לא, אבל ריסוס גרפיטי, עקירת עצי זית, או אפילו חשד להשלכת אבנים, הם לא סיבה שאבא יגיד קדיש על בנו. מי שעובר עבירות צריך לחקר, ואם יש ראיות גם לעמוד לדין. אבל לא מגיע לו גזר דין מוות. אין תירוצים, ומותר לאביו לדבר מדם ליבו בדרישה לתשובות, בלי שיחטוף הערה מתנשאת וחסרת רגישות מצד יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. שוטר צריך להיות ישר בעצמו. אילולי כן, אנו נשארים עם משטרה שהיא כבלון משילות חלול מערך. אדוני, אנחנו לא ניתן לפגוע במשטרת ישראל בצורה כוללת בדיון החשוב והרגיש הזה. אני מבקש. מעניין שבזמן הפגנות בבלפור, כשהצד הנכון הפגין, רם בן ברק יזם דיון בוועדת הפנים כדי לבדוק, ואני מצטט, את מעשה האלימות מצד המשטרה כלפי אזרחים. פתאום אפשר לדבר על המשטרה בהכללה ולגנות אותה. מה קרה בן ברק? הפוזיציה דוקרת בעין? היו ימים שפחות שמחת על המשטרה. שאלתי האם הייתה מדיניות של האנשה בהפגנה בבלפור, זה מה ששאלתי. הפגנה הופכת באיזשהו רגע לפי החלטתו... אני שואל שאלה, תעני לי תשובה. האם הייתה מדיניות של להעניש מפגינים כדי שלא יבואו להפגנות? תשובה חברים וחברות היא, תלוי מי מפגין, או יותר נכון, מאיזה שבט הוא. אנחנו הלבנים, הם השחורים. זה מין שמאל, אתה רוצה לקרוא לזה שחור ולבן, תקרא לזה שחור ולבן. הם שחורים ואנחנו לבנים. אנחנו הלבנים הם השחורים, אנחנו המתקדמים הם הפרימיטיביים, אנחנו הנאורים הם החשוכים, ואין לי בעיה בכלל עם יועצת פרלמנטרית שמצטלמת עם תומכי טרור, כי הם קורבנות הכיבוש. אבל כאב של אב מתנחל שאיבד את הבן שלו, מוציא ממני הערה מתנשאת, אולי כי ראש המפלגה שלי דאג להחתים את כל השבט. צאצאיו האידיאולוגיים של יגאל עמיר יושבים היום בכנסת ישראל. מקבלים לגיטימציה, אורחים רצויים בכל האולפנים. רם בן ברק הוא ישראל היפה והטובה שלקחו לה את המדינה. ומי שיעז למתוח ביקורת על בית גידולו, ישר יעלו אצלו בתי הקברות. יותר מכל מגזר, יותר מכל עדה, יותר מכולנו, שילמו הקיבוצניקים והמושבניקים בדם בניהם עבור המדינה הזאת, ואתם מקללים אותם. יותר מכל מגזר, יותר מכל עדה, שילמו המתיישבים בדם בניהם עבור המדינה הזאת, ואתה מזלזל בהם? בשיחה סגורה אמר לי פעם בן ברק שהאויב הכי גדול של מדינת ישראל הם נוער הגבעות. לא האיום האיראני, לא החמאס, אלא חבורה של ילדים אבודים ותלושים שמשחקים אותה בילי דה קיד במערב הפרוע של יהודה ושומרון. איך אמר אותו מרקס שהזכרתי בהתחלה, ההיסטוריה חוזרת על עצמה פעמיים, פעם כטרגדיה ופעם כפרסה.